זיהו אותך. אבל לדעתי גם זיהו אותך. כוכב אתה. אתה כוכב הרי. יש לך את זה? ואני רואה שאתה גם צמא לזה. אני רוצה עוד כמו שלום ארצי. למה מסובבות? כן. אני מצפה ממך שאתה תהיה מבוגר אחראי ולא להיגרר אחרי עומר. חיים. יום ראשון. עומר נולד נאמבר 1, עומר נולד להיות מוביל. וש. סושה, זה שנה חזקה, וזה קורה בארץ. וואן, תודה, יש למעלה, יש למטה, ואל תשכח מאין באת, ולאן אתה הולך. אילי, אילי. הוא תמיד משאיר אותי לבד, והוא הולך. גילי לא פה, נכון? 17 לפברואר. ידיעות אחרונות משיקים את השיר. זה לא מדבר אליי. אבל יש תאריך יד. תורקת אותי עם הידיעות אחרונות. אבל יש לי תאריך יד. אותי זה לא מעניין, אבל יש תאריך יד. יופי, יש לנו אלבום חדש ושירים פצצות. חתיך. אין דברים כאלה, נו. מיליון 400. 4 הופעות, 5 הופעות, תקון את האוטו הזה. יום יום אני הופך מחומר לעבר. אלא סדר, אני לא עושה איתכם. למה? יום ראשון. אני היום נפרדת מהמנהל שלי גלעד מסמי. אי אפשר לקנות את האהבה של האנשים. אם יש לך את הבייגלה, זה שם. יום שלישי, כוכב חדש. יאללה, בואו נעשה מוזיקה. סופר. תן לנו איזה חיוך. אם את תהיה רכה, ידרסו אותך, ירמסו אותך. חוצים, אני חפש לא סדר איתך. חבר'ה, אין לנו זמן, אני ממהר. זהו, אני אתחילה דרך חדשה. התחלה חדשה. אני שומע את הקהל. ערב טוב, נוקיה! ואתה, גבירותיי רבותיי, אני רוצה שתעשו הרבה רעש והרבה כבוד לקובי פרץ! יש שמועות שקובי פרץ זה שרית בירה נפרדים. כולם מתגרשים. אני לא עומד בקצב שלך, אני מבוגר, אני אמרתי לך. אני לא בגיל שלך. הנה, אני גם נרגעתי. אני אקבל את כיף.